יש סיכוי לאהבה ותשובה לכל תפילה, כשהיא באה מעמוק, מיד המר הופך מתוק. אם קוראים לזה ניסים, או קוראים לזה תגובה, כל החברים רוצים ולו לרגע מנוחה. הבן של דוד, הנה הוא בא, הבן של דוד, יחזור במהרה, הבן של דוד, הנה הנה הוא בא, הבן של דוד, יחזור במהרה. מספרים שרכוב מעל חמור לבן, הוא יביא את האור איתו משם לכאן. 7 ברכות לבניך, שתעו שוב כמו פעם בדרך אליך, בן של דוד.